אביבה, הוא תמיד הילד כזה שקט? ממש לא. לא שקט, אה? מה, בכלל. תגידי, ומה הוא הכי אוהב לאכול? לא, תשאל מה הוא הכי לא אוהב לאכול. יותר קל, את אומרת. יותר קל ויותר רצוי. הבנתי אותך. מזל שאנחנו בתוכנית בישול. נכון. יאללה, קוראים לנו. שלום לכולם, אנחנו במטבח עם אמא, והיום נמצאת איתי אביבה חזן, מזהים? שהיא האמא של אורן חזן. בואו לקבל אותו, בואו נרים לאורן חזן, חברים. תביא לי חיבוק גדול, אני רוצה חיבוק גדול. לא רוצה. תביא לי חיבוק גדול. אתה צודק, קודם כל לאמא. תלמד. מה שלומך, חמוד? מה העניינים? בסדר גמור. התחלנו. נתחיל מהסוף. אוקיי. אני מכיר אותך הרבה שנים. כן, מה? אתה בחור אינטליגנט. תודה. אני באמת חושב ככה, אתה יודע לדבר, אתה לא... אתה קצת עובד ב... להיות כזה... לא. אתה עובד קצת. לא, זה טבעי, בגלל זה זה עובד. זה טבעי? וכשהפה והלב שווים, זה הכי קל בעולם. וכשזה מצטרף לאידיאולוגיה ולדרך ולאהבת הציבור, זה אפילו עוד יותר טוב, אפילו יותר מאוכל שלך, תאמין לי. באמת? בחיי. טוב, זה לא כזה קשה. לא, סתם, אני צוחק. אני צוחק. אביבה. כן. איזה ילד הוא היה? הוא היה יחסית ילד טוב בשעות שהוא היה איתנו. הבנתי. הוא גדל, כי הוא גדל, אתה יודע, בבתי חולים. הבנתי, נכון. ראיתי אותך אלף פעמים עם השף, אתה כלא זה לא עניינים, לא קשקושים, אני ראיתי. שמע, זה מדהים, אני צריך אותו להתחיל שביתת רעב, ואני בדיוק אחרי שני ניתוחים. לא הבנתי, רגע, מה זה אותו להתחיל שביתת רעב? בסוף התוכנית? בסוף התוכנית, שעה מעכשיו בדיוק, זה בעצם תהיה הסעודה המפסקת של אורן חזן. זהו, חברים, אנחנו עסקו במטבח עם אמא, ארוחת המפסקת של אורן חזן לפני שביתת רעב. אני גם ככה לא בקו הבריאות, אבל בסוף שאתה עושה את מה שאתה מאמין בו, ואתה הולך באמת בכל הכוח עם מה שאנשים שלחו אותך לעשות. אז מה השביתת רעב אבל? יש לנו איזה מאבק, אנחנו לא נערבב עכשיו בשר וחלב, מה שאומרים, יש לנו מאבק על מרכיבי ביטחון ותקציב לביטחון ביהודה ושומרון. תושב אריאל גר בכבישים האלה, נוסע בכבישים האלה, גר בהתיישבות, אנחנו נתעסק בזה אחר כך, כי פה באנו ליהנות, וגם לאכול. ליהנות, לאכול, והשביתת רעב. מה שיקרה עכשיו, אנחנו הולכים לפנק אותך, אורן ואני, אנחנו נכין לך מנה טעימה ומקסימה של מרק אסיאתי עם המון ירקות ובשר וחלב. קורקוס, עכשיו תשמע. כן, כן. גם יין, אנחנו נשתה. בוקר. צריך לעצור אותו, צריך לשים לו, לקבל לו את הרגליים. נכון, אי אפשר, זה נורא קשה. זה שאני חצי כוח אחר. אבל הבנתי. וגם הולך להיות טעימה עיוורת. אמא הכינה מנה, אני אכין מנה, אני צריך לזהות מה של מי. אוקיי. אני חושב שכן. אמא מוזמנת לשבת. בכיף. נתחיל לעבוד, מה אתה אומר? הלאה, אוכל, מה אתה רוצה שאני אקצוץ? תשמע, יש לנו ככה. אנחנו הולכים לעשות את המרק האסיאתי שלנו, שהוא מאוד מאוד טעים, ואני מאוד אוהב אותו. אינדוקציה? אתה מבשל בבית דרך אגב? מה קרה לך? מה אתה מכין? תבחר, אחי. פיצה, המבורגר. אתה מכין באמת? מזמין. כמעט אותו דבר. אתה אומר שהכלי, מטבח העיקרי שלך זה טלפון. האמת שלפני העבודה הזו הנוכחית הייתי מבשל הרבה. הייתה לי גם פעם מסעדה, והיה לי גם קטרינג, והייתה עבודה טובה והיה כיף. אבל היום אני כל כך עסוק בעבודה שלי שאין לי זמן. אבל בשיא הרצינות. באיזה שעה אתה קם בבוקר, אתה הולך לישון ומה שעות העבודה שלך? עד הילדה הייתי הולך לישון בסביבות 1-2 וקם כל בוקר בסביבות 5:30-6. אוקיי. Okay. עכשיו אני גם כמעט ולא ישן בלילה. אני מאכיל, אני מקלח, אני מחייך, מצחיק, שמח, יוצאים לראות כוכבים ביחד. אתה מצחיק ושמח? משתדל. דווקא נראה לי מלנכרוני כזה. קשה לך שאני לא מדבר איתה ב... לא, מדבר איתה עניינית. רגיל, כמו רעיון בטלפון. אז ככה, תראה, האסיאתים עושים משהו מאוד חכם. אני יכול לעשות גם? בטח, הם לוקחים, תכף את הדקצוץ, הם לוקחים בשרים, דרך אגב, טריים טובים, ושמתאימים לבישול ארוך, חותכים את זה מאוד מאוד דק, ומה שהם עושים, מבשלים את זה במים וסויה, ומעט סודה לשתייה, שגורמת לכל העסק הזה להתרכך, ואני מבשל את זה בישול די ארוך, דרך אגב, משהו כמו שעה וחצי, שכבר אל תדאג, יש לי מוכן. יש לי מוכן. הכינותי מיליון, נואל. אם חשבת... במקרה. אמרת שעה וחצי ירד לי החיוך. לא, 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 אם חשבת שאתה עולה... למרות שלא אכפת לך. האמת שאני לא מהר לשום מקום. קצת יערים. זה בשר טרי סך הכל. זה בשר טרי, אנחנו משתמשים בנתח שנקרא שייטל. פורסים אותו מאוד דק, חשוב מאוד שהוא יהיה טרי, שלא יפריש נוזלים ומיצים וכאלה דברים שאנחנו לא אוהבים במנה. וכמובן שזה... אתה תיטם את זה אחר כך, זה מתקבל בטעם, התוכנית לא יעזור. אורן, באיזה בית גדלת מבחינת אוכל? מה אתה זוכר? ריחות, טעמים, עניינים של אמא אביבה? שמע, אני בא מבית טריפולטאי מרוקאי,
אימא שלי, טריפולטאית, אוכל מצוין. מה זה אוכל? לוקחים שמן, מים, וכל פעם מוסיפים תבלין אחר, אתה יודע. טריפולטאית יש בבית ברז, מים. ברז שמן. חבית, אחי. מים, שמן, פבריקה. מה את אומרת? יש להגנתך, יש איזה משהו? לא, אני צוחק. לא כל כך. לא, אני צוחק. אני רוצה להגיד לך משהו, שהאוכל הדתי הטריפולטאי, דרך אגב, אני גדל בפרדסקץ, עם המון טריפולטאים. ויש להם אוכל שהוא לכאורה פשוט, כי זה באמת רסק מים, בלה בלה בלה, אבל הוא טעים, טעים בצורה, אבל מה שיותר מדהים, שמכלום, מקרמח ורסק עושים אוכל. זה ניסיון שיש לי באינדוקציה, זה גדול מדי למחרת. יפה! שתדע לך, זה... כל הכבוד. אתה יכול, אם אתה רוצה להשאיר את זה חם, יש לך פה עוד אחד, אתה יכול להשתמש בו גם. לא, לא, זה טוב לי. טוב לך. עכשיו תראה, אנחנו בעצם עכשיו מתחילים את המרק. אוקיי. יש לנו פה חלב קוקוס. עכשיו אני הולך להביא ג'ינג'ר, ואני רוצה שתקצוץ קצת שום, בבקשה. בטח, כי זה מה שאני צריך לקצוץ רגע לפני יום עבודה בשביתת רעב. בוא נגיד, אתה כל בוקר מתחיל את היום שלך עם שום. אוקיי. קצוץ, קצוץ, דק, דק. קצוץ, קצוץ, קצוץ. אני שומע שאתה עושה טוב. טוב, מה פתאום? אלו, זה לא רק חבר כנסת, תסתכלו מה הולך פה. עם העמידה של האצבעות גם. עם הפה שלך אני עוד שנייה מאבד פה אצבע. וגם ככה חסרה לי כבר אחת. אנחנו מוסיפים כוסברה. טרי, קצוץ, הוקפא ושומר על הערכים שלו. אז אוקיי. מאוד נוח לעבודה דרך אגב. גם ג'ינג'ר אותו דבר, טרי וטחון. עוד? מה זה עוד? אין יותר מזה, זה נפלא. סוכר שמאזן את הטעמים וחייב לשים סוכר. שים הרבה סוכר, מטבח אחורי, אני רוצה עוד סוכר לאורן חזן. אני רואה שלא צריך מג'ינג'ינג בבית. ממש, לא צריך מג'ינג'ינג. אביבה, הוא מבשל אשתו, אבל לא, שום דבר. ככה אני קוצץ את השמאלנים, אבל פוליטית, פוליטית. פוליטית. כן, מה היה לנו? כל השמאלנים בסט הורידו את החיוך. בצל ירוק, כוסברה. קצוץ לך? פלפל חריף מעט, אתה כבר עושה את זה כל כך טוב. אה, שואל. אביבה, איך הנפדה החדשה? חבל על הזמן. הצבת פעילה או שאת... לא, הצבת עסוקה. עסוקה? לא. לא, אבל היא גם פעילה, היא גם פעילה. בכלל, נשים, יש להם כוחות על, כאילו. זה ברור לי, שאלה... קטע מטורף, כאילו. צריכות לעשות הכל. מה הסדר יום שלך, אביבה? מה את עושה עכשיו? אני עושה את הסדר יום של אתמול. נו, יאללה. יצאתי ב-9 והגעתי 10:45 הביתה. למה? מה עשית? אני מתעסקת בעצמת נשית בכל הארץ. וואו, איזה יופי. ואנחנו לקראת יום האישה של 2018. אז עסוקים בזה? אז אתה באת כזה מבית שהוא לגמרי... כן, אני גדלתי בבית פוליטי, פעיל, מלא בעשייה חברתית. אבל יש לציין עם כל הסדר יום אורן, האוכל לא חסר בשולחן. ובשפע, ותמיד המקרר מלא, ותמיד מכל טוב. יש לנו בדיחה גבוהה ביום שישי, שאבא שלי אומר, תגמרו את הכל אם לא אני צריך לאכול את זה כל השבוע. כל השבוע, בטח. הייתי בטוח שזה רק אצלנו, לא סתם, אני יודע, אני צוחק. תגיד לי רגע, עכשיו, מה הדבר שאתה הכי אוהב שאמא מכינה לאכול? בטוח שזה פייבוריט אחד שאתה משוגע עליו. שמע, זה תלוי במצב רוח, זה יכול להיות דגים של יום שישי, דג מרוקאי של איזה חבל על הזמן. מה, יש לך איזה כזה יום שאתה חוזר מהכנסת, עצבני ועייף, פותח חפיסת שוקולד, תוקע אותה מול הטלוויזיה כזה? כל יום. הבנתי אותך. משל שבקזינו, הבר בתוקים זה חופשי היה. לא, גם השתייה חופשי, אחי. וזה אתה מכיר טוב. אבל לא רוצה לספר עליהם. בסדר? שים לך פנימה? שים פנימה, אז יש לנו כאן. אני מזכיר. ג'ינג'ר וכוסברה ובצל ירוק. שלי חריף שמת? עכשיו אני אשים. תשים כמה שבא לך. קצוץ גם אתה רוצה אותו? קצוץ, קצוץ, קצוץ. ובינתיים אני אכין לנו מעט אורז. אני שם שמן, ובאורז, שעושים אורז דרך אגב, אורז אוהב שמן. אסור לחסוך. נכון. ושמן, ואני לא שם זית, אני שם שמן קנולה, אוקיי. או שמן תירס. מלח פלפל שחור. אני כבר, מה שנקרא, עושה את זה לפי העין. רק מלח. גם אני. אני שם מים חמים מיד. אלא גמור. אני מודד בערך 1.5 סנטימטר מעל האורז, ואני שם הרבה מלח, אבל המתכון הוא כוס אורז וכוס וחצי מים הכי פשוט שיש. כוס וכוס וחצי, כן. עכשיו תראה, המרק שלנו כמעט מוכן. אני מוסיף את הבשר שלי, כמו שאמרתי קודם, בלי המיץ. בלי הציר, ציר. בלי הציר. מה השאיפות הפוליטיות שלך? לאיפה אתה רוצה להגיע, באמת? תשמע, אמיתי עכשיו זה לא פוליטיקה. אני מסתכל על זה שאני היום שליח ציבור, ואני רוצה להגיע הכי רחוק שאני יכול כדי לשרת את הציבור בישראל. אני רואה שהאורז כמעט מוכן. האורז כמעט מוכן, תרף אנחנו קיבינו אותו, ואני אוהב לגרוף אותו עם מזלג, ואתה תראה איך הוא יוצא. אחד? אחד, אחד. אתה גם שם מים בכמות מתאימה, כאילו. אני אוהב אותו קצת יותר דביק. באמת? כן, אני אוהב שהאורז הוא עמוס במים. האמת שזה כמו בתאילנד, אבל לא יצא לך להיות בתאילנד, כי אתה עובד כל הזמן. אתה לא תהיה. מתי היית בחופשה פעם אחרונה? אני לא זוכר מה זה חופשה. אין. אבל אין איזה מישהו שיכול להגיד לך עכשיו... לא, אין לי בוס. הבוס זה הציבור בישראל. אני קובע לעצמי את הלוח זמנים. יש לנו מינימום של מחויבות להיות בכנסת. אז בוא ניסע. בוא ניסע. גבר, נשוי, ילדה קטנה, תן לי ליהנות ממנה. לא, בוא, תביא, ילדה, הכל. בכיף, הבטחתי לרינת ירח דבש בקרוב.
אולי בפגרה הבאה, אני מקווה שיזדמן לנו. וכמה זמן אתה צריך להיות בכנסת? כאילו, מה המינימום? זה בערך שליש מעבודת הכנסת, אתה צריך להיות נוכח. אבל בגדול, כי בסוף, אתה דין בחשבון, אנחנו צריכים לתת לבוחר. ואם אתה לא בא עם תוצאות, אז כנראה שאתה לא תהיה בכנסת הבאה. ברוקולי, טרי, שעבר הקפאה, ושמר על כל הערכים התזונתיים שלו. בגלל שהוא היה קפוא. ואני שם את זה ממש, משהו כמו דקה, שתיים. תגיד לי, אמא ואבא מתערבים לך בפוליטיקה? אתה מתייעץ איתם? הם לא מתערבים לי, הם שותפים כמו הרבה מאוד אנשים. את יודעת למשל שהוא הולך לשבות רעב היום? לא, זה למשל ידע. לא, לא ידעתי, הייתי בתקשורת אתמול. הבנתי. אבל אני מתייעץ הרבה, והם גם עוזרים לי. בסוף צריך לזכור שההורים שלי מאוד מעורבים. אמא שלי אחת האנשים הכי חזקות בתנועת הליכוד היום. אבא שלי צריך לזכור, חבר כנסת לשעבר. כן, כן, אני... אני חושב שזה הדבר שישדרג לך את המנה. אוהב, אם אני עוזר. ואבא שהיה חבר כנסת. זה אומר, ועדיין פעיל, ובסוף אתה גדל בבית פוליטי, אז אתה לוקח מזה, ואיך אבא שלי לימד אותי? תלמד מהמנוסה ולא מהמנסה. ולהם יש ניסיון, אז אני לומד מהם כמה שאני יכול. אביב, הלכת עם כל השיגונות של האבא שלו, את מסתדרת? לפעמים כן, לפעמים לא. אמא, היא נראית לי לא כי היא עדינה. מאוד. היא מנומסת. מאוד. היא לא, היא פחות. מאוד, הרבה פעמים, למה אמרת ככה? ולמה צעקת ככה? אני יודע מה אני עושה. תשמחי עליי, וגם אם לא, אני אשלם את המחיר. נכון. מקסימום, אני אחזור לגור אצלך בבית. עכשיו תראי, המרק שלנו מוכן, ושים לב, הכנסתי גם את הברוקולי וגם את העגבניות, שנייה האחרונה, זה עדיין צריך להישאר... קשיח טיפה? כן, קצת קשה, קריספי. עכשיו תראה, לא חן. אוקיי. אני יוצא לקרוא. אוקיי. אני אוהב, כמו שאמרת, אני גורף בהתחלה. אחד-אחד. אחד-אחד. עם המזלג, ואז אני עושה לך כמו שאוכלים בתאילנד. מה אתה אומר? לא הייתי בתאילנד. אין, אז עכשיו תרגיש. שאגב, זה מרק תאילנדי טיפוסי שאוכלים אותו ככה על אמת. אוקיי. עם הברוקולי, עם הג'ינג'ר, עם הכוסברה, עם הכל. קיצור, אתה משבש לי עכשיו את היום עם המרק בשר הזה. לא, אתה יודע, אתה יכול... לא, כי אני חשבתי לפני השביתה לאכול איזה פיסת שוקולד ככה. חפוסה. אחר כך תהיה צריך. עכשיו אני בשרי, אי אפשר. אני רוצה להגיד לך משהו. אמיתי, נריח טוב. נריח טוב? ואני גם ככה קשה לי להריח, שלא יהיה פה יבנו. אביבה. אגב, אני קצת. יש מצב שזה בגלל שאני קצצתי, אבל. תאמין, בלי הטאצ' המיוחד שלי. זה גם אתה עשית, חביבי, מה אתה חושב? מה אתה אומר? לא רע. לא רע זה כבר טוב. לא רע אצלי זה 10. יש 10. נכון? מ-72, אבל יש 10. לא, אולי. אני אשאל תפריט חדש לשמור. למטבח. חברים, עוד רגע, המנה של אביבה חזה מפרום, כבר אנחנו חוזרים. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם הילדים שלך חושבים שאת מבשלת הכי טוב, שילחנו לנו את המנה המנצחת שלך ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? כל אמא יודעת שהארוחה ארוחה מתחילה באדום אדום או... שלום שלום. מתנת, כל ארוחה מתחילה עם מוצרי המותג הפרטי של רמי לוי שיווק השקמה. מתנת מיקסר קיימיקס בעיצוב חדשני, סדרת פיקאסו המקצועית של קני, חוויה שלא הכרתם. מתנת, במסעדה יש סושף, בבית יש דורות. דורות, פשוט לבשל. חזרנו חברים, אנחנו במטבח עם אמא ואיתי אביבה חזן, והמפרום המיתולוגי שלה, ששימו של לב... אמא. שאורן גדל מאוד יפה בזכות המפרום שלה, נכון? יש הוכחות. כן, יש הוכחות. לא, היום הוא יותר מזה. נכון, היה לך... אתה עוד ירדת במשקל. נכון. אחי, אני כמו מעלית, עולה, יורד. מה אנחנו הולכים לעשות? יש איזה סוד קודם כל למפרום שלך, אביב? התבלין של הבערת, שהוא לא נמצא ב... יש בערת והחנויות תבלינים, אבל הבערת האמיתי נמצא... נכון? זה ריח לא של הבערת הרגיל, אתה רואה? הוא נמצא רק במקורות של העדה... חזן ויליש. נכון. של העדה הלובית, שאנחנו קונים את זה במושב זיתן, שבן אדם עושה בבית. יפה. אז איך אנחנו מתחילים בעצם? בשר טחון. אוקיי. הודו אדום, יותר בריא ויותר מוקל. משתמשת בהודו. אנחנו... זה עוד לא ראיתי מפרום עם הודו אדום. שזה קטע. כי בשר אדום בקר טחון, הוא יבש בבישול, וצריך להוסיף לו סודה לשתייה שיתרקר. הבנתי. אני מבינה קצת. קצת! אין אליו, אם אתה יכול ללכת הביתה... רואה למה אני שקט, רואה מה זה אימא, אימא מדברת, אני יושב בשקט. יפה מאוד. בשר טחון, שאלה מה אנחנו מוסיפים, פטרוזיליה קצוצה. אורן, תראה את כישורי הקיצוץ שלי. תראה, אני מסתכל עליך. אני יכול גם בלי להסתכל. אתה לא יכול. מה, מחבא, לא יסתכל ממך? 7 מתוך 72. 7 מתוך 72? אחי, זה לא באמת קצוץ, זה חתיכות גדולות ביחס למה שאנחנו... לא, בסדר. תגיד לי, מה קורה במזנון הכנסת?
אוכל שם על הפנים. באמת? אתה קוצץ בצל, נותן לו שתי סלייסים בעצם. חכה, תמתין, אין לך סבלנות. אני רק מבדח, איש, לא יפדיחות. אני חושבת שנעשה, יש לו עתיד, לא? טבח פסקל אצלי. זה העבודה הכי קשה בעולם. עשיתי אותה, תודה רבה. היה לך בר, היה אגב קרוב, ולילה מסעדה, ולילה בר. היה גם מסעדה. איזה מסעדה? אריאל, בבא גריל קראו לה. 7 שנים. בבא גריל! ובימי שישי היה קטרינג לשבת הביתה. קטרינג, אוכל ביתי לקחת הביתה. ואתה היית אשכרה מבשל שם? כן, בהתחלה אמא עזרה, אחי. היינו מתחילים 5 בבוקר, מוקדם, הייתי מסיים עם כניסת שבת. הולך לישון, מתעורר ראשון בבוקר, והשאר כבר היסטוריה. עבודה מאוד קשה, מאוד מאוד. לתערוב את הבצל והפטרוזיליה, אנחנו עושים מלח. כמובן, את הבערת באהבה ובכמות ממש אדירה. כן? מה זה? ממש קו שטוחה אני רואה פה של בערת דרך. כן. אוקיי, שזה הטעם הדומיננטי של המפרום. מרק. בצל. מה עוד? וביצה. ביצה אנחנו שמים. ויש לך גם פפריקה, נכון? אוקיי, יש לנו ביצה אחת. זה אגב פפריקה, בלי חומרים משמרים, ללא גלוטן, טבעית, טעימה. ולבחוש. ולבחוש. אורן, היה לך בר, נכון? היה לך בר. היה לי גם בר. קח את הילד, חביבי. היה לי גם בר. ראית את המעבר אחת שעשיתי? לוקחים תפוחי אדמה שאני קורסת אותם כמו מניפה. אוקיי. שזה בעצם החלק כביכול המסובך של הכנת המפרום. כי עיקרון במפרום אנחנו מכינים גם ציצות, גם חציל ממולא, גם קרובית אם רוצים, תלוי מה אוהבים בבית. בבקשה. תודה. לחיים, חבר. לחיים. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, בורף רגפת. אמן. לחיים. קברנה, סוביניון, עוזב, עוצמתי. ומאוד מתאים לתבשילים ארוכים. הוא כל כך עוצמתי שאני מרגיש כמו טורפיד, אמרי, איזה חזק. בואי נבשיל את המקום שלנו. אני חודשת את תפוחי האדמה כמניפה. אוקיי. שם הבשר. אני מחמם מחבש, בסדר? באהבה, בכיף, עם שמן עמוק. אני שם פה את ה... קיריים שלי, ויש כאן טיימר שאם אנחנו שוכחים לקבות או רוצים זמן מסוים, זה קורה. אז יש לנו פה שמן עמוק. עכשיו, מה אנחנו, מה קורה פה? אנחנו צריכים ביצה, נכון? ביצה וקמח. ביצה וקמח. לבלילת הביצה אני מוסיפה מעט מאוד רסק, שזה יראה אדום. כדי להוסיף צבע. צבע לתפוח אדמה. תגידי, אביבה, כמה אנשים אוכלים אצלך ביום שישי בערב? אני יודעת בדרך כלל את הכמות מראש, אבל עד כניסת שבת השולחן הולך ומתארך בין. באמת? 15. מי מפתיע? כל אחד יכול להפתיע, חברות של הילדה, חברים של אורן. אני עוטפת את תפוחי האדמה. הוא מהדקת ממש טוב שזה לא ייפתח. אז יש לנו כאן, השמן שלנו חם. נכון. ובעצם אנחנו, את לוקחת את הביצה עם הרסק, נכון? נכון. רוצה שאני אעשה את זה? תובל בביצה? בביצה ולמחבת. אוקיי. המפרום של אביבה חזן. דרך אגב, הרבה כשבאים מבקשים מפרום לאכול. האמת שזה נראה מקסים, עדין, לא גדול מדי. זה בא עם רוטב, זה בא עם קוסקוס, עם בלט על הקוסקוס. אורן, אני מזכיר לך שאנחנו גם עשינו מפרום, ואתה תצטרך עם כיסוי עיניים לזהות את המפרום של אמא או שלנו. אח שלי, גם עם ידיים מאחורי הגב אני אזהה את המפרום של אמא. בוא נראה. יפה, יש לנו את זה. יש לנו. עוד אחד, בוא נ... הבנתי אותך, עשית קציצה. רק ברי מזל מקבלים את הקציצה הזאת שיש. אז בוא נתגן אותה. שמחביאים אותה בסיר. אתה יודע, הקציצה הזו, אתה שם אותה בלחם לבן. אלוהים, כמה שזה טעים. במטבוחה של יום שישי. בדיוק. זה הגנבות ביום שישי מהמטבח. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם הילדים שלך חושבים שאת מבשלת הכי טוב, שילחנו לנו את המנה המנצחת שלך ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? מתנת מוצרי טל וטרי, ללא תוספת סוכר, ללא צבעי מאכל וחומרים משמרים. אצלי במטבח, הכל צריך להיות 100%. גם הסלמון, דגי תנובה, 100% דג. מתנת גרניטו, סדרת צירי בישול בציפוי אבן שיש מבית קסנון. טוב, לאחר שהמפרום מטוגן, אנחנו מכינים רוטב. הרוטב הוא ממש קל, לוקחים ירקות. איזה? תפוחי אדמה, זה השיריות של המניפה וכדומה. בצל, גזר וכישוי. אנחנו מקצצים אותם. את זה לפרוס? הוא יכול לעזור, כן? קוביות כאלה. קוביות. כן. גסות יחסית? כן, יחסית גסות. אני לא זריזה כמו אורן בסכינים. תגידי, את ידעת אביבה שאורן ילך לפוליטיקה בסוף, או שזה בא לך ככה כרעם ביום בעיר? זה באמת בא... מה? בטח שידעת. מתי החלטת את השתו רוצה? בגיל מאוד מאוד צעיר, תשמע. לא, החלום שלו היה, וגם בי"ב רשמו לו, בסוף אתה תהיה ראש ממשלה. באמת? בספר מחזור. אבל ברגע שהוא החליט, זה היה לנו ממש באמת בהפתעה, כי לא היינו מתוכננים. בעיקרון את הרוטב אפשר להכין לא על גז דולק אבי. אוקיי. אנחנו מכינים על קר. ואז מבשלים את זה יחד. בדיוק, רסק, צד אבקת מרק, מלח.
פפריקה מתוקה ובערת. ומים. כוס? שימי כמה שבא לך. התחלת לספר אורן, אז איך זה קרה בעצם? אני אומר, חזרתי מפה לביקור בתקופה שלצער כולנו נחטפו ונרצחו שלושת הנערים. והמקרה הזה החזיר אותי חזרה, גם אני להבין מי אני בכלל שאני יכול להרשות לעצמי להיות בוריס. ואז הייתי כאן, וכמה חודשים אחרי, שלושה, ארבעה חודשים אחרי, הודיעו על בחירות. בכלל פנו הרבה חבר'ה מהליכוד, אמרו לי, אמא שלי, תרוצי את, אביבה, תרוצי לכנסת. כן, רצו שאלתי פוליטיקאי. באו לאכול קוסקוס בחום. כן, באו לאכול קוסקוס. אבל בסוף החלטתי אני לרוץ בערך שבועיים לפני הבחירות, משהו כזה, 10, 11. שבועיים לפני הבחירות? 12 יום לפני הפריימריז, ונבחרתי. השאר זה היסטוריה, והיום אני נמצא במקום שידעתי שאני מכוון אליו כל החיים. שוב, מתוך מקום של לעזור, של לתת, של לשנות, ואני מצליח. כן, בדיוק, כי זה לא... אני כעיקרון מכינה את זה על קר. אוקיי. מסדרת את המופרום בצורה של רוס זנב. ואז לא, מפזרת עוד קצת בערת על המופרום, כל הטעם. אנחנו מכסים את זה במים, בנוזלים. נגיע לרתיחה, מנמיכים על אש קטנה עד שהמים מתאדים לגמרי. כל זה שהרוטב כזה קצת נדבק. כן, כי אנחנו עושים רוטב ירקות על הקוסקוס בבית. הבנתי. כמה זמן על אש? לפחות שעה, שעה וחצי. שעה וחצי. אורן, אתה מוכן? טעימה עיוורת. תוריד את המשקפיים, בבקשה. תוריד את המשקפיים, שים לב. במטבח עם אמא. מה אתה אומר על זה? אתה באמת נראה קצת אמא. במטבח, יפה. אורן, אתה מוכן? אני מחכה. בבקשה, פה גדול. זה המפרום הראשון. הבנת את הטעם? אוקיי. מפחד מאמא. וזה השני. אני יכול להגיד לך שהרבה טעו. טעו? באמת? כן. הצלחנו להגיע לרמות מאוד בדיוק. לא, הראשון. מה הראשון? זה חריף מלי השני. אוקיי. מה זה השני מה? אז זה שלא חריף. יפה! תדעת לך! כל הכבוד! בנזר! חברים, עוד רגע אנחנו חוזרים עם קינוח מהיר וקצר של פרפי חלבה. כל המתכונים שלנו מחכים לכם באתר. ואם אמא שלכם מכינה את האוכל הכי טוב שיש, שילחו לנו מתכון של אמא ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? 50% שתמצאי אהבה לחורף. בסנדלפור תמיד 100% פרי. מתנת טקה, המציעה מגוון מוצרי חשמל לבית, ובהם תנור הידרוקלין, המנקה את עצמו. מתנת, ארוחה של שף, מטבח של שף, דה קוצ'ינה, מטבחים בעיצוב לבית. אורן, ככה. עכשיו נעבור לחלק הענייני. החלק הענייני, קינוחים. אחד הדברים שאני הכי אוהב בקינוחים קשרים, זה שימוש בחלב קוקוס, ויש לי גם אחלה טריק. אני עושה קצפת מחלב קוקוס, לא כולם יודעים אותו, שימי לב. מה שאני עושה, אני לוקח את הפחית חלב קוקוס ופשוט מקרר אותה לילה שלם במקרר. אני לא משתמש בנוזל קוקוס או במי קוקוס, אלא בקרם קוקוס. ואחרי שזה קר וסמיך, רק ככה, אני פשוט מקציף את זה. ואז זה נהיה קצפת. עוד טריק למדבר. בדיוק. עכשיו, בנוסף לזה, אני מוסיף מעט סוכר, לעזור לעלות. עכשיו זה קינוח, אני לא קונדיטור, ואין לי כוח להתעסק עם מיליגרמים וכאלה, זה קינוח של טבחים. שתי דקות ומוכן, בלי מדידות, בלי עניינים, בלי קשקושים. בינתיים, אורן, אני רוצה שתיקח את הבננה, תפתח אותה, תחתוך אותה לפרוסות. תכף תראו איך זה ממש נהיה קצפת. אוקיי. מיקסר חזק שמייצר לי הקצפה ברגע. עכשיו, היא קצפת שהיא כרגע ניטרלית, תן לה הרבה טעם. במקביל, מה שאני עושה, אני לוקח מחבת, אני שם מעט מעדן פרי, בלי סוכר, בלי חומרים משמרים, מאוד מאוד טעים. אני לוקח את הבננות, ואני פשוט מחמם אותן עם שלוק קטן של מים, ופשוט הופך את זה לסירופ. לקחתי את הקצפת שלי. יש לי כאן ממרח של טחינה סילן, שזה מתוק וטעים כמו חלווה, ואני פשוט מקפל את זה. חלק הקשה כבר סיימנו, אורן, אני מוכרח להגיד לך. זה גם בעצם ממרח טעים ומתוק, עם המון יתרונות בריאותיים. מה שנשאר לנו, קצפת, טחינה, הכל הולך לתוך כוס, ולמקפיא. זה אחלה קינוח שאפשר להכין אותו מראש 3-4 שעות במקרר, אבל אתה אדם עסוק, נכון, אורן? כן. אני כבר הכנתי לך מוכן מראש, מה אתה חושב? זה במקרר או במקפיא? מקפיא. אם כן, בתיה, הכין אותי מבעוד מועד. הכנתי מבעוד מועד, כמובן. עכשיו תראה, זה קפה, מעליו... בננות חמות. אני שם את הבננות, שהן חמות. מעל אני לוקח גנש שוקולד. אני יכול לחיות על השוקולד לבד. שוקולד? בחיי. אתה יודע מה, אתה תאכל את השוקולד, אתה יכול. כן, אני נמצא אותך. אני נמצא מהפרפה.
שערות חלווה למעלה, חלווה כחול לבן. חברים, בזמן שאתם מוכרים את הקינוח, שאלון קצר. אמא יודעת הכל, נכון? אמורה. שאלתי אותה כמה שאלות, בוא נראה יודעת. פר אליי. שאלנו את אמא, מה החולשה שלך באוכל? מה אתה הכי אוהב? מתוקים. יפה, כל הכבוד, מתוקים, פתק שני. ומה אורן לעולם לא ייגע? שרצים, אוכל לא קשר. יפה, כל דבר שהוא לא קשר, כל הכבוד. מה תמיד נמצא אצלו במקרר? שוקולד. גדול! גדול, כל הכבוד. אדון חסן, היה יפה מאוד. אני יכול גם לשאול אותך כמה שאלות? אחר כך. זה תוכנית אחרת. ובוא אלינו, בבקשה. היה לכיף, אקבי. אורן, איזה מילת סיום לאימא, משהו ככה מהלב, שהרבה זמן לא אמרת אולי. קודם כל, אני אומר תמיד, אימא, אני אוהב אותך. ובסוף כולם יודעים שאין כמו אימא בעולם. נכון. היה ממש כיף. סיימנו במטבח עם אימא, מי שבא לו לעקוב אחריה באינסטגרם, אבי ביטון במחובר עם דאבל טי. אורן חזן, תמשיך לעשות כיף. תודה רבה רבה לך, אביבה. רבה. תתראה בתוכנית הבאה של במטבח עם אימא. אני רוצה להכביס אחד. שמיים.